מתאספים לחגוג לאותה נשמה שהגיעה נקייה, זכה וטהורה. ואני אתחיל דווקא מהסוף, רבי רוני, רבי אהרון, שנפטר רבי יעקב. אתה יודע שהיום זה שמעתי מרבי דוד אבוחצירא היום, ישבתי איתו קרוב ל-25-28 דקות, והוא מספר, קודם כל הוא אומר לי, אביר יעקב זה בגמטרי הפרנסה. מי שיהיה בשמחה, יגיע לו הפרנסה. אביר יעקב תמיד היה בשמחה ומעולם לא היה בעצבות. הוא אמר שביום פטירתו הוא הטביל את עצמו לבד, ואחר כך הגיעו, שהוא אחרי פטירתו, אחרי יציאת הנשמה, הגיעו רבנים כדי שיראו ויוכיחו שהוא הטביל את עצמו, הוא עוד פעם הטביל את עצמו. הם אמרו לו, תטביל את עצמך שוב. והם הטבילו, ואז היה מלחמה עם אנשי דמנאור, שהוא היה שם, שזה היה מכוון נגד הצלם שלהם. היה להם שם איזה צלם שנקרא אמון, או אנמון, משהו כזה, ככה הוא אמר לי היום, רבי דוד, ואמר, כמו שמשה הציל את עם ישראל ממצרים, שסילק את כל הצלמים ואת כל הפסלים, אותו דבר זה רבי יעקב. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים. שימו לב, 12 שבטים היו ליעקב, 12 ספרים חיבר רבי יעקב. הרבה דברים שדומים לפרשה הזאת, פרשת ויחי ושמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב. בשביל מה באים מצרימה? בשביל יעקב. ואנחנו זכינו כמה וכמה שנים ברציפות להגיע לאותו מקום קדוש, ואני בעיניים, אני אומר לכם בעיניי, בעיניים שלי ראיתי ניסים ונפלאות של אנשים שעוד יעלו כאן לשידור. היה לי חבר שהיה מעוקב שנים עם ילדים, קרוב אולי לאיזה 7-8 שנים, ואני זוכר שהוא הגיע לשם, הוא השתתח כולו על הקבר עם הנרות ועם החלב ועם הכל, והוא בכה שם, רבי יעקב ענני, רבי יעקב ענני. 30 יום מאותו בחייה, אשתו ברוך השם נפקדה. לא אחד ולא שתיים, אני זוכר אחד החברים, לא עלינו ולא על אף אחד, שאשתו הייתה חולה במחלה, הוא הניח את אשתו שהייתה שוקלת אולי כמה עשרות גרמים, שם אותה על הקבר, רבי יעקב היא שלך, היא שלך, והיא חזרה בריאה. זה רבי יעקב, זה הצדיקים, כל מי שעושה למען הצדיק. עכשיו אתם מדליקים נר לכבוד הצדיק, תבקשו את כל הבקשות, ואין לי ספק שאתם תראו ישועות מעל הטבע. אז דיבר רבי דוד, והוא סיפר שהיה מלחמה בין אנשי אלכסנדריה, שהיא הייתה העיר הגדולה, לבין אנשי דמנאור, שזה היה עיר קטנה מאוד, עיירה קטנה. וכל פעם שניסו להרים את המיטה לכיוון אלכסנדריה, כל שנייה שניסו לעשות משהו, ירדו גשמי זעף שהם לא אכלו אפילו להיות במקום, ואז קברו אותו בדמנאור. אני רוצה להשמיע לכם הקלטה עכשיו של סידנה בבחקי, נכדו של רבי יעקב אבוחצירא, הכל אותנטי. תשמעו הקלטה של 2 דקות, איך שהם חגגו את ההילולה הקדושה כאן בארץ לפני עשרות שנים. יש פה גם קטע מכל ישראל דאז. אני אשמע לכם הכל אותנטי, לא ערוך, לא כלום, ישירות מההקלטות. חגגו את ההילולה אתם תשמעו מיד את בבא חקי, רבי יצחק אבוחצירא, האח של הבבא סאלי. המסורת שלנו היא מרגיקינים
דאגו לרבינו יעקב והסירה, שיחוסו שרים עלינו ועליכם, שהתמון שלו מול עיניכם, הוא היום, היום יום ההילולה שלו, שנפטר ב-20 בטבת, נפטר בשנת תמר, רוצה לומר זה 20, זה 80 ושלוש שנים. ואנחנו תמיד, כל המשפחה, משפערים, בכבודו, שהיה נגלה אליו אליהו והקיש ולו בחלום, שהיה בעל נשים ידועים. אין אני צריך להסביר ולהגיד את גדולתו ואת חוכמתו ואת הרעתו. זהו קולו של בבא חקי לפני עשרות שנים שמספר על החגיגות של ההילולה של אותו צדיק רבי יעקב. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות ומיד חוזרים עם השמח לכבוד ההילולה של הצדיק. שמענו מבריאותיו, אין די לכתוב ולומר, לכבודה קדוש ריבי, לכבודה קדוש ריבי, לכבודה קדוש ריבי. סדנה בבא סאלי, אבי חצרה. מיד נשוב לאהבת חינם, בהגשת אבי בן ישראל. יום שישי קצב עוד המון תירוצים, אבל עם יד על הלב, איך נראה יום שישי אצלכם בבית? רגוע ומאורגן או לחוץ ועצבני? אתם מכניסים את השבת או שהיא נכנסת אליכם ברגע האחרון? מהיום לא נלחצים, פשוט לוחצים. הזמינו נועם אחד מבית אפיקים ותכניסו את השבת בנחת בלחיצת כפתור פשוטה. נועם אחד, בר המים המקצועי ביותר, המעניק לכם מים חמים וקרים לכל השבת. כוכבית 85-10. הזמינו עכשיו ותקבלו מכונת מיצים מקצועית במתנה. גם שבת היא מתנה. כוכבי 85-10. כפוף לתקנון. הנחה בארנונה זה כמו אוויר לנשימה לעסקים. אנחנו ממשיכים להיות קשובים למצוקת בעלי העסקים הקטנים והבינוניים. העסק שלכם נפגע פגיעה ניכרת? אתם זכאים להנחה של 95% בארנונה עד יוני 2021. הזכאות תיבחן אחת לחודשיים, כפוף למענק מרשות המיסים. פרטים באתר הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים או במוקד כוכבית 3569. משרד הכלכלה והתעשייה, מובילים כלכלה אנושית. כמה פעמים בחיים יהיה לכם את הזכות להיות חלק מבית כנסת, ילמדו בו תורה ותורה טהורה. ותן מטר לברכה, תורמים, בונים וזוכים. 0547-580-0058 0547-580-0058. תפתחו ובורא למשטח לכם מידו המלאה, רחבה, שירה והפתוחה, בססון ובשמחה. יושבים חזק? רוצים להצטרף למועדון משקיעי ההייטק החרדי הגדול בעולם? ביזנס? כוכבית 84-73. גדולי ישראל התחסנו, כולנו כאחד, מצייתים לדעת תורה, נותנים כתף ומתחסנים לקורונה. לתאום תור לחיסון נגד נגיף קורונה, צרו קשר עם קופות החולים. לפרטים נוספים, פנו לקו המידע של מטה ההסברה למגזר החרדי, 03-509-7000. נשמעים להנחיות, נזהרים בקדושת החיים. מגיש מסע. משרד הבריאות. האוצר היומי, כל התורה על רגל אחת. מוסיפים חצי שעה לימוד לדף היומי ומסנים את כל התורה בשבע שנים וחצי. האוצר היומי, 42 כרכים, סדר הלימוד האוגר בתוכו לימוד יומי של כל התורה, ועכשיו במבצע חסר תקדים, 100 שקלים לחודש ב-36 תשלומים חודשיים, והאוצר היומי אצלכם. ובנוסף תקבלו ספרייה מהודרת מתנה. כוכבית 56-10. הצטרפו לאלפי הלומדים, חייגו והזמינו. כוכבית 56-10. B-Cure Laser, מכשיר רפואי ביתי עם הפעולה הכפולה, מטפל בכאב ומסייע בפתרון הבעיה. המכשיר מטפל במקרים הבאים שאושרו על ידי משרד הבריאות: כאבי גב, צוואר וברכיים, מרפק טניס, דלקות, ארטריטיס ופצעים, הודות לטכנולוגיה המאיצה את פעולת הריפוי הטבעית של הגוף.
בזכות ביקיור לייזר אני חי בלי כאבים. זה עובד. כוכבית 3414. השימוש במכשיר אינו מחליף טיפול תרופתי. יש להעיין בעלון הצרכן לפני השימוש. במיוחד עכשיו, ברגעים האלו מותג החולצות ברוקס בראדרס ומשפחת פורור עומדים לשירותכם במשלוחים עד פתח ביתכם. מרכז ההזמנות פועל מ-10 בבוקר ועד 6 בערב, במספר 0585-6-3, ובאין מענה ניתן לשלוח הודעה. בנוסף, תוכלו להתרשם מכל קולקציית הביגוד שלנו באתר furor.co.il. פורור, נעבור את זה ביחד. רוצים לזכות ב-120 אלף שקלים ועוד ועוד בהילולה הגדולה של ישיבת כיסא רחמים? פנו עוד היום 1-700-015-095. יש חסד, מובילים במחיר, מובילים במגוון, מובילים בקשרות. יש חסד, יש חסד, יש חסד, תמיד תצאו ענף ההייטק באתגר הקורונה קובע עובדות בשטח ונמצא כאפיק ההשקעה הבטוח והמניב ביותר. על היתרונות והסיכונים, הביקושים והאתגרים. ביום שני הקרוב עם אוהב ציון, מנכ"ל ביזנס, חממת ההייטק הגדולה במזרח התיכון. יום שני הקרוב בשעה 10 בבוקר בהגשת רונן גרוס. שלום, כאן עמי מימון. חף בטבת, יום ההילולה קדישה של הרמב״ם הקדוש ושל רבי יעקב אבוחצירא. בתוכנית חידודון נארח עם ירצה השם את הזמר הענק יואל אלהרר, יחד עם אומן הקלידים דוד ביטן, ניסים ויצמן על התרבוקה ורפי שוואט על הכינור. שמחה, קבלות והילולה קדישה לצדיקיה. חידודון, מחר בשעה 2. אתם מאזינים לאהבת חינם עם אבי בן ישראל. אהבת ישראל, חזרנו ואנחנו, יש לנו את הכבוד והעונג לשוחח עם כבוד האדמור הצדיק רבי יחיאל אבוחצירא, רבי יחיאל אבוחצירא שליטא, רבה של העיר רמלה. הלו, שלום כבוד הרב. אנחנו אולי ש... לא, לא שומעים כלום. שומעים כעת אותנו? לא שומע כלום. התנתק, תחזור שוב למספר הזה. הקדוש ריבי, ריבי יעקב, אבי חצרה. כן, ואנו כאן בהילולת רבי יעקב אבוחצירא, הבעל האביר יעקב, כאן בקול ברמה. מיד ידיע איתנו כאן הזמר יניב מדר עם הקלידן רבי משה בן משיח, ואנחנו רוצים להגיד ערב טוב ושלום רב ויום הילולה שמח לכבוד האדמור רבי יחיאל אבוחצירא. ערב טוב. יש עוד בעיות בקו? מקסימום ישמעו עוד איזה דקה מהשיר החדש. מזמור שיר ליום השבת, אין החל כי אני לעורר לי בי אהבה צועסני, ולודו בחיבת רוב חסדו של זיקני, זכור ושמון סוד שבת בנון. כן, שומעים אותנו? ערב טוב, כבוד האדמו"ר, רבי יחיאל אבוחצירא שליט"א. אנחנו פה בהילולה, הולך שמח מאוד.
השתבח שמו בורא עולם, ואנחנו זכינו דווקא כמה ימים לפני ההילולה שהרב הגיע כאן לכל ברמה לברך את אותם מאזינים, ואנחנו רוצים שגם הרב ייתן למאזינים ששומעים אותנו כעת, עשרות אלפי מאזינים, שייתן לנו איזה חידוש ממשנתו, ולהעביר את הרשפי אש מההילולה הקדושה שאתם כעת מקיימים בעיר רמלה. זה עולם מתרוממות. אני רק אספר על מעלת התפילים של מור זקנינו המקובל האלוקי רבי יעקב אשכרה. כרגע סיפרתי להם לציבור. בזמנו הוא הגיע למרקש, עיר של תורה, תלמידי חכמים וסופרים, ושם היה סופר ענקי מאוד, איש תורה שממש כותב למהדרין, והוא ביקש ממנו לכתוב לו תפילים, וכמובן מסר לו את כל הכוונות איך לחשוב, היה צריך על כל שם השם לטבול בטבילה. ואותו יהודי הייתה לו את הזכות הגדולה, והוא יושב וכותב וטובל על כל שם השם. הנה בסוף הוא סיים את התפילים ומביא לו, והוא קורא עובר ורואה בכמה מקומות הוא לא חיבל בדיוק מה שאמר לו. אמר לו, אני לא יכול, אתה צריך לכתום מחדש. הוא אמר לו, כבוד הרב, אסידים, מה אני אעשה? איך זה? והוא אמר לו, תשמע, אני לא יכול להניח תפילים שחסר איזה כוונה פה ושם בכמה מקומות. והבטיח לו שיראה הרבה שעות. אותו סופר, צדיק וגדול, חזר עוד הפעם וכתב עם כל הכוונות, ואז אחרי זה שגמר וכתב את זה, והוא עובר על התפילים ורואה שהכל מכוון לפי מה שהוא רצם, ואמר לו, עכשיו שכתבת את התפילים האלו בתארו ובקדושם, עכשיו בוא אני ואתה ונרקוד עם התפילים הזה. היה איזה מחזה שהרי סיפרו לנו אבותינו הקדושים, וככה זה קרה עם אבותינו, שקיבלו תפילין מהודרות עם סופר שעשה לפי כל הכוונות, היו עושים גם כן ככה, מקבלים את התפילין ורוקדים עם אותו סופר. אז מורה ורבותיי, כמה אמרתי להם, צריכים להיזהר, מאוד להיזהר, רצילים, לעולם לא לשוחח שיחה בטילה, לעולם לא להרים טלפון, לא לטלפל, רבותיי, זה קשר עם כל שחריכו ישירות. הרי רק אסיים, אור החיים הקדוש, לפני שנפטר, אמרה לו אשתו הרבנית הצדקת, אמרת לו, אשידי כבוד הרב, אתה הולך לעולך, ומי יפרנס אותי? אמר לה, ביתי היקרה, יש לי פה תפילים מאוד מאוד חשובות. אני צופה שבעזרת השם, אחרי החודש, יבוא יהודי עשיר מופלא, ואיש צדיק בתורה, שירחוש את התפילים. ואז אותו שנים, אמר לה, תמכרי לו, ב-300 זהובים, זה היה סכום ענקים, שיהיה לה לחיות כל החיים שלה. ואמר, תגידו לאותו יהודים שיזהר בקדושה שום שיחה בטלה. הוא באמת, כמו שהיה אחרי שנפטר אור החיים הקדוש, הגיע יהודי צדיק וחסיד ועשיר מופלא. וכששמע את המחיר, הוא אמר, בשביל תפילין של אור החיים הקדוש הוא מוכן לשלם. העוזרים שלו אמרו לו, כבוד בעל הבית, זה מאוד מחיר מאוד יקר, אבל בשביל תפילים ומאוד יזהר. והוא היה לובש אותם יום יום בהשראה וממש התעלות והתרוממות. ותמיד אחרי התפילה תמיד הישק לומד חוק לישראל דף יומי הלכות, והיה נזהר שום שיחה בטילה. והנה ויבוא יום אחד השתה, הגיע העוזר של הראשי, הוא היה עדיין בתפילין אחרי התפילה. הוא אומר, הגיע איש עשיר לעשות איתו עסקה גדולה. אמר לו, אני לא יכול. חזר פעם ראשונה, ופעם שנייה, ופעם שלישית, אמר לו, הוא רוצה ללכת. כזה, אמר בסוף, השתכנע, אמר לו שלושה מילים, מה להגיד? וזהו, הלך. ואחרי זה פתאום רואה כל ההשראה, כל ההתרוממות שהיה לו מתפילין, הכל נעלה. מה קרה? וואי, נבאז. שאר הבנים אמרו לו, אמר, סך הכל מה אמר? טוב, אמרו לו, אין ברירה, אתה צריך לבדוק את התפילין. פתח את התפילין, רבותיי, תשמעו, זה לא פשוט. תראו מה זה תפילין של אור החיים הקדוש. פותחים את התפילין ורואים קלף, הכל מחוק. כל האותיות פרחו.
למה? לא יכלו לסבול איזה שלושה מילים של שיחה בטלה. וזה נלמד, נלמד מה זה תפילין קדושות. כמובן הלכנו אלינו את המעלה, שאם נדבר חס ושלום, שיחה בטלה בתפילין, שזה ימחק. אבל כמה צריכים לזהר. אם אדם עם התפילין ויצטרך בלא דברה לומר כמה מילים ולהגיד, יוריד את התפילין, ואז ידבר ולא לדבר בתפילין. לשמור על מעלה הזאת, והלוואי שמערב הזה, ילמד מה זה קדושה של התפילין, וזכות זה נראה אורות גדולים בעולם, הרב, בעולם הזה ובעולם הבא. הרב, אני זוכר שנסענו כמה פעמים עם הרב לקבר, לציון של במצרים, של רבי יעקב אבוחצירא. כן, כן, בטח. וזכינו לראות איך שהרב, מחכים לרב עד שהרב פותח את הציון הקדוש, ושם עומדים בתחינות ובחיות ותפילות למען עם ישראל. זה דברים שאנחנו לא נשכח, וברוך השם, אני רוצה שהרב יברך את המאזינים הקדושים. של כולם בזכות הרב, הרב הוא הרי, הרב הוא נין של אותו צדיק, אז הרב ייתן לנו עכשיו ברכה לכל המאזינים. אבל אני פשוט, הלוואי שנזכה טיפה מן הים, אבל ברוך השם, הלילה, הנה, אתה בטח שמעת, יש ברוב עם, הלכנו פה בתוך הישיבה סגורים, והתעלות והתרוממות, ודברי תורה ושירים ופיוטים. והיא רצון שכל המאזינים וכל עם ישראל, שזכותו של הצדיק מור זקננו המקובל אלוקי רבי יעקב עשרה עליו השלום, שהשנה מלאו 140 שנה להסתלקותו, שכל אחד יזכה לכל הישועות, אם זה לזיווג, אם זה לזר בל קיימא, אם זה לבריאות, אם זה לשפע או ברכה פרנסה טובה, ויזכו לראות בנים ובנות, צדיקים וצדיקות, ותמיד יהיה שלום בית, אהבה וחווה בין כל המשפחה במשפחה וכל עם ישראל, וקרן התורה תעלה מעלה מעלה. זה היה יסודו של רבי יעקב, שרואים את 12 הספרים שלו, קדושה עליון, שברוך השם, כבוד קרובנו, בן דודנו, הצדיק רבי דוד המחצר השרית מנהריה, שברוך השם לקח תלמידי חכמים מופלגים, וכתבו פירוש על כל הספרים שלו, דברים עצומים, וכל אחד יקרא לראות, היום פישטו את התורה העמוקה שלו, של אותו צדיק, והזכות התורה שלו תעמוד לנו, לכל עם ישראל, אמן ואמן. אמן ואמן, ישר כוח ותודה מיוחדת לכבוד האדמו"ר רבי יחיאל אבוחצירא שליט"א, נין של רבי יעקב אבוחצירא ורבה של העיר רמלה. ישר כוח גדול, אריכות ימים ושנים, והמשיך להנהיג אותנו עד בוא המשיח, אמן ואמן. אמן. הפיוט שלך רבותיי, רבי ישראל, אבי, אתה עולם ומלוא, אתה לא יודע איזה דבר שעשית פה, דבר עצום. ברוך השם. תודה רבותינו פשוט תעמוד לך לכל הכל. אמן, אמן. כן, לבנות בקרוב את בית הכנסת. אמן. עצר את ראשנו רבי רבי יוסף. אמן. ישר כוח לכבוד הרב, לילה טוב ובשורות טובות. ואם הרב הזכיר את הבית הכנסת, אז מחר בעזרת השם אני אתראה עם הרב אחרי צהריים בעיצומו של יום ההילולה, ויעביר לו את השמות של אותם אנשים שרכשו, ששותפים, הנה, ששותפים במטר. ואני יכול להגיד לרב שברוך השם, מהשידור האחרון שהיה עם הרב, ברוך השם, זכינו לו עוד כמה שותפים במטרים, והדבר הזה יעמוד לנו כמליץ טוב בעדנו ובעד כל עם ישראל. אמן ואמן. כן, כאמור, שבוע שעבר זכינו ביום שני שרבי יחיאל אבוחצירא הגיע לכאן, וברוך השם, אותם אנשים שלקחו על עצמם להיות שותפים במקום הקדוש, בית מורשת מרן, הבטחתי ואקיים בעזרת השם. יש פה את הערק שהרב בירך עליו, וגם של רבי דוד בירך עליו, היום שהייתי, יש כאן את המים של הבבא סאלי והמטבעות המיוחדות, ואלה שרוצים להיות שותפים במקום הקדוש, אל תשכחו, תתקשרו אליי אישית ל-0547-580058, 0547-580058,
0058, תשאירו הודעות, אנחנו נחזור לכולם. אין לי ספק שהיום הזה יש רעש גדול בשמיים עם רבי יעקב אבחצירא, הרמב״ם, בעל התניא, בעל הידית, רבי ברוך חורי, כל אלה עושים רעש גדול בשמיים ומבקשים ומתחננים בפני בורא עולם שיסיר לנו את המגפה הארורה הזאת, ובעזרת השם מעתך ושבנה טבה, שנזכה בעזרת השם שזכות הצדיקים שוכני עפר, תענו אמן, תגן בעדנו עד עולם, זכות הנרות שהדלקנו כאן, זכות הערה, קבל רינת עמך, זכותם תעמוד לנו ולזרענו ולזרע זרענו עד עולם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ומיד חוזרים עם הזמר הענק יניב מדר בהילולה הקדושה לכבוד סידנא אביר יעקב רבי יעקב אבחצירא. מיד נשוב לאהבת חינם בהגשת אבי בן ישראל. האינטרנט המסונן של רימון, עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון, 1-800-222-234. הנחה בארנונה זה כמו אוויר לנשימה לעסקים. אנחנו ממשיכים להיות קשובים למצוקת בעלי העסקים הקטנים והבינוניים. העסק שלכם נפגע פגיעה ניכרת? אתם זכאים להנחה של 95% בארנונה עד יוני 2021. הזכאות תיבחן אחת לחודשיים כפוף למענק מרשות המיסים. פרטים באתר הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים או במוקד כוכבית 3569. משרד הכלכלה והתעשייה, מובילים כלכלה אנושית. גדולי ישראל התחסנו, כולנו כאחד, מצייתים לדעת תורה, נותנים כתף ומתחסנים לקורונה. לתאום תור לחיסון נגד נגיף קורונה, צרו קשר עם קופות החולים. לפרטים נוספים, פנו לקו המידע של מטה ההסברה למגזר החרדי, 03-509-7000. נשמעים להנחיות, נזהרים בקדושת החיים. מגיש משרד הבריאות. הפרנסה שלך נמצאת כאן. הכשרה מקיפה בעולם ההייטק במלגה מלאה. הכשרה מקצועית ותעסוקה מובטחת. ההכשרה על ידי צוות נשים מקצועי במתחם לנשים בלבד בבני ברק. אין צורך באינטרנט בבית או בעבודה. מהרי להירשם. ההכשרה במלגה מלאה ל-40 נשים בלבד. לפרטים נוספים והרשמה, אטרה. מקום הכניסה שלך לעולם ההייטק. 03-567-9367. 03-567-9367. במיוחד עכשיו, ברגעים האלו מותג החולצות ברוקס ברדרס ומשפחת פורור עומדים לשירותכם במשלוחים עד פתח ביתכם. מרכז ההזמנות פועל מ-10 בבוקר ועד 6 בערב, במספר 0585-6x3, ובאין מענה ניתן לשלוח הודעה. בנוסף, תוכלו להתרשם מכל קולקציית הביגוד שלנו באתר furor.co.il. פורור, נעבור את זה ביחד. האוצר היומי מוסיפים חצי שעה לימוד לדף היומי ומסנים את כל התורה בשבע שנים וחצי. האוצר היומי, 42 כרכים. סדר הלימוד האוגר בתוכו לימוד יומי של כל התורה. ועכשיו, במבצע חסר תקדים. 100 שקלים לחודש ב-36 תשלומים חודשיים, והאוצר היומי אצלכם. ובנוסף, תקבלו ספרייה מהודרת מתנה. כוכבית 56-10. הצטרפו לאלפי הלומדים. חייגו והזמינו. כוכבית 56-10. יומה טבע לרבנן, מוסדות ישיבת כיסא רחמים בנשיאות מרן ראש הישיבה הגאון הרב מאיר מזוז שליטה, מזמינים אתכם להשתתף בהילולה המסורתית הגדולה בעולם בהשתתפות מרנן ורבנן מרן ראש הישיבה והראשון לציון רבי שלמה משה אמר שליטה. ההילולה תתקיים עם מרצה השם ביום שלישי כ"א בטבת מהשעה 20:30 בערב בשידור חי מבנייני האומה בירושלים, בהשתתפות הזמר העולמי שי ריבו ותזמורת מזרחית מורחבת. שידור חי ברדיו קול ברמה ושידור וידאו לצפייה באתר קול ברמה ובאתר אקטואליק. ההילולה הגדולה של ישיבת כיסא רחמים, יום שלישי הקרוב מהשעה 20:30 בערב, כאן בקול ברמה. פעמיים כי טוב, גם זוכים בפרסים וגם עושים טוב לאחרים. פעילות לזכות לעשות טוב של קוקה קולה יוצאת לדרך.
רוצים לזכות באיירובוט, אוזניות איירפודס, רחפן ובעוד פרסים שווים? איספו בקבוקי פלסטיק ופחיות ממגוון משקאות מותג קוקה קולה עם הספרות המודפסות עליהם. הרכיבו את הקוקה קודים ותוכלו להיות הזוכים המאושרים. פרסים חדשים מדי שבוע. רוצים לעשות טוב? תוכלו לתרום מחשבים משומשים בשיתוף היוזמה הלאומית מתחשבים של הפורום הכלכלי חברתי. פרטים נוספים בטלמסר, כוכבית 5475. הפעילות מתקיימת מכ"ב בכסלו ועד כ"ף בשבט, כפוף לתקנון. קוד שבועי נפרד לכל פרס. הפרסים מתחדשים מדי שבוע ביום ג' בשעה 10 בבוקר. קוקה קולה, הטעם האמיתי. האינטרנט המסונן של רימון, עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון, 1-800-222-234. ענף ההייטק באתגר הקורונה קובע עובדות בשטח ונמצא כאפיק ההשקעה הבטוח והמניב ביותר. על היתרונות והסיכונים, הביקושים והאתגרים. ביום שני הקרוב עם אוהב ציון, מנכ"ל ביזנס, חממת ההייטק הגדולה במזרח התיכון. יום שני הקרוב בשעה 10 בבוקר בהגשת רונן גרוס. חידון ההלכה העולמי עם הגאון הרב בנימין חוטה ובהגשת הרב אשר ברדה. העונה ה-11 בסימן 100 שנים להולדת מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה. העונה תעסוק בהלכות שבת מספרי מרן, חזון עובדיה, חלקים ב', ד' וו'. לפרטים והרשמה 077-22-22-211. ההשתתפות מעל גיל 18. אתם מאזינים לאהבת חינם עם אבי בן ישראל. חזרנו אליכם, הילולת רבי יעקב אבוחצירא. אתה יודע, אברשה, יש לי פה מצד ימין שתי לחמניות שקיבלתי היום מידיו הקדושות של רבי דוד אבוחצירא, כבר נעשה עליהם מזונות ונשאיר, זה כבר נשאיר, נשאיר את זה עוד מעט, נברך מזונות. אבל אני רוצה להגיד, לימיני יושב ידידי וראי משכבר הימים, אבשלום, אברשה אוחיון, האיש והאגדה, והיום הוא מתקשר אליי, אני שלחתי לו הודעה מה המצב אברשה, ואז הוא אומר לי אני בדיכאון. מה קרה בדיכאון? תהיה שמח, אין כמו יום ראשון שאין ראשון לו. כמו שאני אומר, והתחלתי להגיד, כי בהתחלה תמיד אמרתי שיום ראשון זה לא טוב, אבל יום ראשון זה הכי טוב, בפרט שאנחנו זוכים לעשות מלא ודמלכה במוצאי שבת. ואז היום הזה, שימו לב, ביום הזה, ליל הילולת רבי יעקב אבוחצירא, כבר שש שנים ברציפות, שבע שנים ברציפות, שידידי וראי אבשלום מתחיל את המקבית שלו, זה מקבית פרטית שהוא עושה, למען הקים חדי פיסחה, אנחנו מתכנסים באולם או בבית של חבר, ושם אבשלום, כטוב לב המלך ביין ובערה, גוזר על כל אחד מה הוא נותן מתנה לפסח לעניים. וברוך השם, כל שנה זה רק הולך ומתעצם, ומגיע פסח וברוך השם הוא זוכה תחת ידו. זה, אני לא יכול להגיד פה סכומים, אבל זה מאות אלפים שעוברים למשפחות נזקקות. השנה לצערנו זה לא היה, אבל זה יהיה. אני אמרתי לו שיעשה את ה... נעשה את זה בדלת שבט, ליל הילולת הבבא סאלי, ויהיה ברכה השם. יותר מכל שנה. אבשלום, אתה כיליד נשר, כיליד נשר, תל חנה נקרא לזה, שאתם, עורך הבאו ממרוקו אם אני לא טועה, כן, כן. מדמנת, דמנת זה אזור השלוחים, ככה זה נקרא, כן. כל יותר, הזמן... יש תארים, ואבי, זיכרונו לברכה, היה גר... מאחורי הערים, סתובב. ואתה אמרת לי מאחורי השידור שאתה רוצה לספר משהו על רבי יעקב אבוחצירא בכבוד. אני קודם כל רוצה לפתוח ערב טוב למאזיני רדיו קול ברמה, ערב טוב לחברי היקר אבי בן ישראל, שתמיד יודע לשמח אותנו, משמח אלוקים ואדם, הוציא יצירה מופלאה כזאת של שירי הצדיקים. מי כמונו שגדלנו בבתים מרוקאים וראינו את האמא קמה בבוקר, נוטלת ידיים, לא ידע להתפלל. לא ידע, גם כשהלכה ב-28 לחודש, היא שמה את האצבע וקיבלה ב-28 את הביטוח לאומי. לא ידעו לקרוא, אבל את האמונה התמימה ואת הקשר ישיר לבורא עולם, זה היה דרך הצדיקים. וכשהיא הייתה קמה בבוקר, מה שהיינו שומעים זה כל הזמן, רבי יעקב אבוחצירא, רבי ישראל אבוחצירא, רבי ברם מולניש, כל השמות, ושבשנים האחרונות התחלנו לנסוע למרוקו, פתאום אתה רואה את זה, כל זה צף לך, זה בא לך מהמקורות, מהבית. פשוט
מסורת שניתנה לנו מדור דור, ברוך השם. וההילולה הזאת של קדוש עליון רבי יעקב הבחצרה, שבאמת בשבע האחרונים, כמו שאבי אומר, אנחנו, ברוך השם, היינו מתכנסים כל החברים מכל רחבי הארץ במקום מסוים, והשנה באמת אי אפשר לעשות את זה מבחינת ההנחיות, מבחינת הקורונה, וקצת היה בי דכדוך, כי זה מאוד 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 קשה, וזו מטרה מאוד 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 גדולה שאנחנו עושים בערב הזה, ואיזה סייעתא דשמיא. אבי, אתה זוכר את השנה הראשונה, היינו שמונה חבר'ה, שעשינו סתם משהו ככה לזכות רבי יעקב, אצל חברנו רבי רחמים ששון בבית, ולאחר כך לקח משנה לשנה את זה עליו, עם ארוחה, ועם מוזיקה, ועם פייטנים, ותוך כדי נולד הדבר הזה. אין ספק שרבי יעקב ישמור, יגן, בעזרת השם, שנמשיך את זה הלאה, ונצליח השנה, ונקיים את זה, אם לא במועדו, בעזרת השם במועד אחר, אבל זה חייב לקרוא, אז בואו ניתן למאזינים קצת חפלה. יאללה, בכבוד, יניב מדר, הגדול! לשמוע, ליהנות. בכבוד. בכבוד, יניב. אני אשיר בשיר וזמר, אך ביום זה ההילולה אביר יעקב, הילולת רבי יעקב הבחצרה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. זכותו תגן עלינו לישועות ורחמים. לכבוד הקדוש ריבי, לכבוד הקדוש ריבי, לכבוד הקדוש ריבי, יעקב בחצרה. אי איש אלוקים קדוש הוא, אשרי עין ראתהו, לב חכם ישכיל פיהו, רבי יעקב בחצרה. היי בחוכמה הקבל לשם ולתהילה, רבי יעקב אבי חצרה, אשירי לכבוד חברים, אשירי לכבוד חברים, שיר לכבוד חברים, ובראשם מלכן ערים, יוחאי עוקר הרים, ודורש טוב לעמו. יללל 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 ביעקב בחצרה.
נחתם בכתר תורה, נחתם בכתר תורה, נחתם בכתר תורה, כלולים בו עשרה, ראו נא בו עטרה, שעיתרה לא אימו. ילנל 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 רבי סימון בנו, איזה שמח לכבוד רפי יעקב המחסן, אמור זה השעה נשמה, כביר בנו אחר כביר בנו אחריו, כביר בנו אחריו, רבי אלעזר אשריו, נכנס בבא חדריו של המלך שלו. יש לנו עוד שעה שלמה לכבוד הצדיק שמה, אז זכותו תקון מענה, جيم زطلا نمشي نزور في المروك لصديك يديد بعوز اتأزر يديد بعوز اتأزر يديد بعوز اتأزر ربي ابا حذر هو بغيب في العذر מיד נשוב לאהבת חינם בהגשת אבי בן ישראל. האינטרנט המסונן של רימון עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון 1-800-222-234. יושבים חזק? רוצים להצטרף למועדון משקיעי ההייטק החרדי הגדול בעולם? ביזנס? כוכבית 8473. מהפכה! משקפיקס, חנות המשקפיים הזולה בישראל. ועכשיו, מבצע מטורף. מסגרות ב-50 שקלים. מולטיפוקל מ-480 שקלים. מהו? אהרונוביץ' 10 בני ברק. משקפיקס. הנחה בארנונה זה כמו אוויר לנשימה לעסקים. אנחנו ממשיכים להיות קשובים למצוקת בעלי העסקים הקטנים והבינוניים. העסק שלכם נפגע פגיעה ניכרת? אתם זכאים להנחה של 95% בארנונה עד יוני 2021. הזכאות תיבחן אחת לחודשיים כפוף למענק מרשות המיסים. פרטים באתר הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים או במוקד כוכבית 3569. משרד הכלכלה והתעשייה, מובילים כלכלה אנושית. מוסיפים חצי שעה לימוד לדף היומי ומסיימים את כל התורה בשבע שנים וחצי. האוצר היומי, 42 כרכים. סדר הלימוד האוגר בתוכו לימוד יומי של כל התורה. ועכשיו, במבצע חסר תקדים. 100 שקלים לחודש ב-36 תשלומים חודשיים, והאוצר היומי אצלכם. ובנוסף, תקבלו ספרייה מהודרת מתנה. כוכבית 56-10. הצטרפו לאלפי הלומדים. חייגו והזמינו. כוכבית 56-10. ותן מטר לברכה, תורמים, בונים וזוכים, מחייגים ותורמים, 0547-580-0058, 0547-580-0058. גדולי ישראל התחסנו, כולנו כאחד, מצייתים לדעת תורה, נותנים כתף ומתחסנים לקורונה. לתאום תור לחיסון נגד נגיף קורונה, צרו קשר עם קופות החולים. לפרטים נוספים, פנו לקו המידע של מטה ההסברה למגזר החרדי, 03-509-7000. נשמעים להנחיות, נזהרים בקדושת החיים. מגיש משרד הבריאות. פור, חד וחלק. רכשו כרטיס של ישיבת כיסא רחמים ותתברכו בעזרת השם. התוצאה, המינוס נעלם. חייגו, 1-700-015-095.
מהי מידת הבטיחות של החיסון נגד נגיף קורונה? דוקטור אריה ולדמן. ראשית חשוב להבין, החיסונים עברו בדיקות בטיחות מחמירות וקיבלו את אישור FDA. הטכנולוגיה שעליה מתבססים החיסונים נגד נגיף קורונה כבר קיימת כעשור. במהלך הפיתוח ניתן החיסון לעשרות אלפי בני אדם לבדיקת בטיחות ויעילות. מממצאי הבדיקות עולה שאין תופעות לוואי ממשיות. נוסף על כך, בדיקת הבטיחות והיעילות של החיסון התנהלה כך שלפני כל שלב היה על חברות התרופות להציג את הממצאים המלאים ואת הביקורות שנעשו לוועדה חיצונית, ורק אז התקבל היתר לעבור לשלב הבא. וכך, בזמן הגשת החיסון לאישור FDA, חברת התרופות והוועדה המקצועית והעצמאית ידעו שהחיסון בטוח לשימוש. החיסון הוא הדרך לנצח את המגיפה. לפרטים נוספים, פנו לקו המידע של מטה ההסברה למגזר החרדי, 03-509-7000. נשמעים להנחיות, נזרים בקדושת החיים. מגיש משרד הבריאות. האינטרנט המסונן של רימון, עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון, 1-800-222-234. שלום, כאן עמי מימון. חף בטבת, יום ההילולה קדישה של הרמב״ם הקדוש ושל רבי יעקב אבוחצירא. בתוכנית חידודון נארח עם ירצה השם את הזמר הענק יואל אלהרר, יחד עם אומן הקלידים דוד ביטן, ניסים ויצמן על התרבוקה ורפי שוואט על הכינור. שמחה, קבלות והילולה קדישה בצדיקיה. חידודון, מחר בשעה 2. ענף ההייטק באתגר הקורונה קובע עובדות בשטח ונמצא כאפיק ההשקעה הבטוח והמניב ביותר. על היתרונות והסיכונים, הביקושים והאתגרים. ביום שני הקרוב עם אוהב ציון, מנכ"ל ביזנס, חממת ההייטק הגדולה במזרח התיכון. יום שני הקרוב בשעה 10 בבוקר בהגשת רונן גרוס. קול ברמה, קול ברמה, קול ברמה. אתם מאזינים לחדשות ברדיו קול ברמה. שלום רב, השעה 11 באולפן אוריאל ג'מאל, הנה החדשות. תחלואת הקורונה. מחצות הובחנו 2,540 נדבקים מאומתים בנגיף מתוך כ-43,000 בדיקות שנערכו. שיעור הבדיקות החיוביות 6%. מניין החולים הפעילים בישראל עלה ל-48,366 בני אדם. מצבם של 761 חולים מוגדר קשה ו-209 מונשמים. מפרוץ המגפה נפטרו 3,412 כתוצאה מסיבוכי הנגיף. משרד הבריאות התקן כי הותרו 7 נדבקים חדשים בתשנית, המוטציה הבריטית של הנגיף קורונה. התוצאות החיוביות התגלו ביישובים גבעת זאב, ירושלים ובני ברק, וככל הידוע מדובר בהדבקה ללא רקע נסיעה לחול. עד כה זוהו 30 חולים במוטציית הנגיף, 6 מהם שבו מחול. ממונה הקורונה במגזר החרדי, אלוף במילואים רוני נומה, אומר כי רבע מהתחלואה בקורונה היא בחברה החרדית, אך בבתי החולים רק 8% מהמאושפזים הם חרדים. לדבריו, קצב ההידבקות באוכלוסייה החרדית נמצא בחודש האחרון במגמת עלייה מטרידה. גם שיעור המאומתים מקרב הנבדקים בציבור זה הוא הגבוה ביותר, 15% במספר, לעומת 11% בחברה הערבית ו-4% באוכלוסייה הכללית. מנגנוני הביטחון הפלסטינים עצרו שני תושבי מזרח ירושלים החשודים ברצח שלושת בני המשפחה אתמול בכפר עקב והסגירה אותם לידי ישראל. השניים קרובי משפחה של הנרצחים נתפסו ברמלה עם הנשק שבו רצחו M16 ואקדח. בנוסף נעצרו עוד שני תושבי מזרח ירושלים שסייעו לשני החשודים ברצח וגם הם הוסגרו לישראל. מנהיג ארגון הטרור חיזבאללה הלבנוני חסן נסראללה התייחס בנאומו לתגובת איראן על חיסול מפקד משמרות המהפכה קאסם סולימני ואמר כי אם איראן תרצה להגיב היא לא צריכה להסתמך על אחרים, יש לה את היכולת להגיב צבאית וביטחונית. לדבריו, איראן מדינה חזקה והיא תחליט מתי וכיצד להגיב. אני רוצה להגיד לישראל ולארצות הברית וכל מי שתומך בהם באזור, אם אתם מחסלים לנו מפקדים אתם רק מחזקים אותנו וגורמים לנו להיות יותר נחושים ודבקים במטרה, דברי נסראללה. המחאות על מותו של אהוביה סנדק זכרו לברכה שנהרג במהלך מרדף משטרתי. עשרות בני אדם הפגינו ערב בגשר המתרים בכניסה לירושלים בדרישה לסגור את מפלג שי במשטרה. מוקדם יותר נערכה הפגנה דומה בצומת עזריאלי בתל אביב.
גבר כבן 33 נפצע באורח בינוני בתאונת דרכים בין רכב אופנוע לאוטובוס בנוף הגליל. חובשים של מגן דוד אדום הניקו טיפול רפואי ופינו את הפצוע לבית החולים רמב"ם בחיפה, שהוא סובל מחבלות בראש ובגפיים. תחזית מזג האוויר מיד לאחרי חסות. בחסות מחסני חשמל. ברשת מחסני חשמל אפשר לקבל את המחיר הזול ביותר בישראל. עובדה, רשת מחסני חשמל היא הרשת הזולה והמשתלמת בישראל. שלם וכך ברשת מחסני חשמל. עוד היום אצלך בבית. הלילה ומחר בהיר עד מעונן חלקית וחם מהרגיל בעונה. עד יום חמישי לא צפוי שינוי של ממש במידות החום. בחסות מחסני חשמל. ברשת מחסני חשמל אפשר לקבל את המחיר הזול ביותר בישראל. עובדה, רשת מחסני חשמל היא הרשת הזולה והמשתלמת בישראל. שלם וכך ברשת מחסני חשמל. עוד היום אצלך בבית. עד כאן החדשות בצוות רוני גינדי. חדשות קול ברמה, כל מה שחדש. יוצרים תקווה, שיעור תורה והלכה, מתחברים לאמונה בשירה ובזמרה. קול ברמה זה הבית שלי, תמיד עומדים לצידי. קול ברמה בשבילך ובשבילי. קול ברמה. אהבת חינם, תוכנית לילה עם אורחים ומאזינים בהגשת אבי בן ישראל. כן, וחזרנו אליכם כאן להילולת ההוא אותו צדיק, האביר יעקב, רבי יעקב אבוחצירא. ואנחנו תמיד את המסעות שלנו עושים לצדיקים בכל רחבי העולם, גם במרוקו שאנחנו זוכים להגיע כל שנה. ואגב, תקליפ רוני ממלכת אביחצירא כולו נעשה במרוקו. מי שרואה את הקליפ חושב שהוא נמצא עכשיו במרוקו, תהיו לשש דקות, שש וחצי דקות. ואמרתי, יום אחד אמרתי כאן בשידור, ערב אחד, שאדם נוסע לקבר של הצדיק, אחרי 120 שוקלים לו את האפר, את הכבישים, את כל מה שהוא נסע, את כל המסע שלו, עד שהגיע לאותו קבר צדיק, שוקלים לו את הכל. ואמרו לי, ממי אמרת את זה? אמרתי, שמעתי את זה בהקלטה בשם אותו צדיק, גאון וקדוש, רבי שמעון יהושע חירארי. ואני יכול לספר לך סיפור אחד, שנין של הצדיק, אשתו נפקדה אחרי שנתיים, נין של רבי יעקב אבוחצירא. ובחודש הרביעי מראים באולטרסאונד שזה בת. ואותו נין שהוא בחור לאבא, אמר, אני רוצה להביא בן. הלך לרבי יהושע חירארי, רבי שמעון חירארי, ואמר לו, הרב, תשמע טוב, אני רוצה בן, אבל מראים שזה בת. הוא אומר לו, יהיה בן. אומר לו, אבל מראים שזה בת. הגיע בחודש החמישי עוד פעם, אומרים לו, הרב, מראים שזה בת ואני רוצה בן. רבי שמעון חירארי אמר לו, אל תדאג, זה בן. אני מבטיח לך, זה בן. וכך אבא, אותו נין של הצדיק רבי יעקב, היה לומד אצלו בכולל בתל אביב, בכפר שלם. עכשיו אני רוצה להשמיע הקלטה נדירה של הרב שמעון חירארי, שאומר את מה שאמרתי כעת על המשקל שאדם שהולך לרבי. זה לא קבל הברכה גם כן. אבל כל אחד שנוסף, הוא גורם נחת רוח לרבי, כי ברובעם אדרת מלך. כשהרבי רואה שעושים לו כבוד, באים להשתתיף על הקבר שלו, הוא לא יהיה בשקט. ברור שגם הוא יתפלל בעדינו ובעד כל עם ישראל, עתיר את החיים ויש שלום מהקדוש ברוך הוא. כבר אמרתי ביום שבת, שראיתי בספר יקר, לא לכם שוכח, את שם הספר, כאשר נוסעים ככה לקבר צדיק גדול, שוקלים את העפר של הדרך בכף הזכות לחיי העולם הבא שם. עפר דרך מכאן באר שבע, אני חושב שזה משמעותי לאחרי הכף הזכות בעזר השם. זה אותם האנשים שנוסעים לקברות צדיקים, אתם נוסעים לרבי שמעון, נוסעים לבאר שבע, נוסעים לירושלים,
כל המשקל הזה של האפר, עם הכבישים, עם האוטובוס שנסעתם, עם האוטו, את הכל שוקלים, וזה גורם לנו בעזרת השם קו זכות בעולם הבא. הנה לצידי יושב אבשלום אוחיון. אני רוצה עוד סיפור שסיפרת לי עם רבי יצחק אלפיה על רבי יעקב, ומיד אנחנו ממשיכים עם הזמר הענק יניב מדר. תשמעו טוב, יניב מדר זה הזמר בעל אלף העדות. איפה שתתקיל אותו, טוניסאי, הוא טוניסאי בכלל, טוניסאי, מרוקאי, פרסי, אפגני, מה שאתם רוצים, טורקית, קורדית, הכל עליו היותו טוניסאי. עליו היותו טוניסאי, כן, בכבוד. עכשיו עכשיו תיתן את ה... אני אומר את זה בקצרה, כיוון שהמאזינים רוצים, אני מקבל פה הודעות, תנו לנו לשמוע מוזיקה. נכון. זאת הילולה, צריך להיות שמחה. אז אני אספר סיפור שבמלחמת העולם השנייה, כידוע שימח שימם ויאבד זכרם, הנאצים הגיעו עד מצרים עם רומל, ימח שימו, ובישראל פחדו, גדולי העולם פחדו, שהנה אוטוטו הוא מגיע לפתחה של ירושלים, מה עושים? התארגנו כמה רבנים צדיקים גדולים ומקובלים, ואמרו שצריך ללכת לקברות צדיקים, לקבר אחר, צריך ללכת לפה, לשם. וכידוע רבי יצחק אלפיה היה קדוש עליון, צדיק ומקובל. סבא קדישה קראו לו. וחלם בלילה, ובא אליו יהודי ואומר לו, אני לא מבין, למה לא פניתם אליי? הוא אומר לו, מכבודו. הוא אומר לו, רבי יעקב הבחצרה. אומר לו, רבי יעקב הבחצרה בא אליו, הלך לנציב, תקופת הבריטים, אמר להם, אני צריך להגיע למצרים. צחקו עליו, מה זה עכשיו בשעת מלחמה כזאת ללכת למצרים? אמר להם, יש לי דרך וסגולה לעצור את המלחמה הזאת. הצליח, עלה לרכבת, הגיע למצרים, הגיע כמובן לקברו של רבי יעקב, זכר צדיק וקדוש לברכה בדימנור. עשו שם תפילות שלושה ימים, והנה ברוך השם ביום השלישי שומעים שרומל נגמר, נגמר הסיפור הזה ברוך השם, והגרמנים הובסו. רבותיי, רבי יעקב, איזה משקל, איזה כוח, איזה גודל. אז לכן כולנו, קודם כל, מי שעדיין לא הספיק להדליק נר לעילוי נשמתו התאורה של רבי יעקב הבחצרה ושל הרמב״ם הגדול, זה העת. ויניב, תן לנו, תפנק אותנו, תעשה לנו פה בלגן. שמח לכבוד הצדיק, ישר כוח אבשלום, אברשה, בכבוד יניב מדר. העוף האש קונה וארחיקה נדו במי תן לי קצב, תן לי קצב, רבי משה! אללה! היידה כולם כולם כפיים לכבוד הצדיק רבי יעקב אבוחצירא, זכותו תגן על כל עם ישראל, אמן! היידה! העוף האש קונה והרחיקה נדוד ב...
במדבר עלי נער, ואולי אמצע דוד העופה אשכונה וארחיקה נדוד. במדבר עלי נער, ואולי אמצע יצאתי לבקש דודי בן חברים, יצאתי לבקש דודי בן חברים. ניקלתי במוקש היכוני השומרים, ביי ביי בסלאח מעלי ורדי בלכונן פיק מזור פלהילולה. ידיד מני ברח, הלך עזבני, ידיד מני ברח, הלך עזבני. איזו דרך הלך ואלך גם אני, הו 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 سيد العطر يا العطر عتنيش بخور مش من بغد بغاني. قالوا لي شوي عندك نسيبه عطر كده ونفرك حبيبه. قالوا لي شوي عندك نسيبه عطر كده ونفرك حبيبه. جواك يا العطر قلب دوك يا العطر. ها هاي זכרתי לך חסד נעורייך נעורים, זכרתי לך חסד נעורייך נעורים. זכות הצדיק תגן על כל המאזינים, הו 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 הו. احيا لولو احيا لولو احيا لولو احيا لولو. شو بدي برقيك حل عيونك كيف نعمل حتى ننسى. شو بدي برقيك حل عيونك كيف نعمل حتى ننسى. ايوه די ראש נביא ואולמי ואות ישה עשה עימי. נטע סורג מתוך קרמי שעשבעת ונעמי, נטע סורג מתוך קרמי שעשבעת ונעמי. חביבה דיאלי היי הרג'ה דיאלי כזב לנקה הלב לנקה הלהילולה רבי יעקב אבי חצירה المولانا. ديني فيزا وباسبور باش نزور ونغني بابي ديالي تنزور عشت ندن في البالي. اخ تافي للصحراء هاي بيوم هاي لولا ربي يعقوب بيحتراه زي خوتو تغن علينا. زيد نسيد وسدني وانا صغيرة دريا اي لكن شبكت وحسرني كواني بالك فيا.
اي جيد نسيد وسبني وانا صغير ادريا اخ لك انشبقت وحسرني كواني بالفيا اي كواني بلادي كواني انساني انساني بالفيا אך יום ולל תורתך לא עזבתי שובתי אליך התקוותי יום ולל תורתך לא עזבתי שובתי אליך התקוותי אנא חוננה עליי ועל ביתי אנא חוננה עליי ועל ביתי רצי לתפילתי וקבל שבעתי מה ארחיש לבדותי חונני ענני פייני شعني وشيني انا ابي على موتي بن مشيخ على كليدين ايوه مين يجيبوا لي עוד 50 سنه شاني فادر هيا سمر של الملك اخي عالم شفاني نعلم زماني ما تيشفاني اللي مو شبع عيرا ما تيشفاني اللي مو شبع عيرا يا عالم شفاني نعلم زماني ما تيشفاني اللي مو شبع عيرا ما تيشفاني اللي مو ايوه כמובן על הקלידים, משה, מוטי בן משיח, הגדול השתבח שמך בורא עולם תשובה מאהבה, משמחה היי, שורצון ישראל, בנך עבד אל אלוף מגדיל ואלוף עירם שורצון ישראל, בנך עבד אל באלוף עירה ראה לחוצים ביד לוחצים יהיו נגבתים מה אראה לעירה אחי עלם שבני נעלם זמני מה תשב אני אל מושב עירה מה תשב אני מושב עירה חי השיר ענה לכבוד מרנה הוא התנה רביע שמותם, תפארת לוחותם ובהם נחתם רבי יעקב אשיר נא לכבוד מרנה הוא עדנה איי איי אשיר נא כבוד מרנה ביום ההילולה בכל ברמה אשיר נא ביום ההילולה כאן ברדיו כל ברמה אנחנו כאן בכל ברמה מיד נשוב לאהבת חינם בהגשת אבי בן ישראל האינטרנט המסונן של רימון עכשיו רק משקל וחצי ליום רימון 1-800-222-234 יושבים חזק? רוצים להצטרף למועדון משקיעי ההייטק החרדי הגדול בעולם? ביזנס? כוכבית 84-73 הנחה בארנונה זה כמו אוויר לנשימה לעסקים. אנחנו ממשיכים להיות קשובים למצוקת בעלי העסקים הקטנים והבינוניים. העסק שלכם נפגע פגיעה ניכרת? אתם זכאים להנחה של 95% בארנונה עד יוני 2021. הזכאות תיבחן אחת לחודשיים כפוף למענק מרשות המיסים. פרטים באתר הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים או במוקד כוכבית 3569. משרד הכלכלה והתעשייה. מובילים כלכלה אנושית. האוצר
מוסיפים חצי שעה לימוד לדף היומי ומסיימים את כל התורה בשבע שנים וחצי. האוצר היומי, 42 כרכים. סדר הלימוד האוגר בתוכו לימוד יומי של כל התורה. ועכשיו, במבצע חסר תקדים. 100 שקלים לחודש ב-36 תשלומים חודשיים, והאוצר היומי אצלכם. ובנוסף, תקבלו ספרייה מהודרת מתנות. הצטרפו לאלפי הלומדים. חייגו והזמינו. כוכבית 5610. גדולי ישראל התחסנו, כולנו כאחד, מצייתים לדעת תורה, נותנים כתף ומתחסנים לקורונה. לתאום תור לחיסון נגד נגיף קורונה, צרו קשר עם קופות החולים. לפרטים נוספים, פנו לקו המידע של מטה ההסברה למגזר החרדי, 03-509-7000. נשמעים להנחיות, נזהרים בקדושת החיים. מגיש משרד הבריאות. הידעת? ענף ההייטק היחיד שלא נפגע במהלך הקורונה. אז למה את מחכה? הצטרפי להצלחה. אטרה, כוכבי 94-21. רוצים לזכות ב-120,000 שקלים ועוד ועוד? בהילולה הגדולה של ישיבת כיסא רחמים, פנו עוד היום. 1-700-015-095. האינטרנט המסונן של רימון. עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון, 1-800-222-234. שלום, כאן עמי מימון. חף בטבת, יום ההילולה קדישה של הרמב״ם הקדוש ושל רבי יעקב אבוחצירא. בתוכנית חידודון נארח עם ירצה השם את הזמר הענק יואל אלהרר, יחד עם אומן הקלידים דוד ביטן, ניסים ויצמן על התרבוקה ורפי שוואט על הכינור. שמחה, קבלות והילולה קדישה לצדיקיה. חידודון, מחר בשעה 2. ענף ההייטק באתגר הקורונה קובע עובדות בשטח ונמצא כאפיק ההשקעה הבטוח והמניב ביותר. על היתרונות והסיכונים, הביקושים והאתגרים, ביום שני הקרוב עם אוהב ציון, מנכ"ל ביזנס, חממת ההייטק הגדולה במזרח התיכון. יום שני הקרוב בשעה 10 בבוקר, בהגשת רונן גרוס. אתם מאזינים לאהבת חינם עם אבי בן ישראל. חזרנו הילולת רבי יעקב אבוחצירא, ואלה שצריכים לקבל תזכורת, אנחנו נמצאים בעיצומו של קמפיין ותן מטר לברכה. בית מורשת מרן בונים את המקום הקדוש לכבוד השכינה הקדושה ולכבוד מרן רבי עובדיה יוסף, ואני יכול לגלות לכם כאן סקופ הערב הזאת. היכל הקודש שהתנוסס במקום ייקרא היכל הצדיקים, ושם יהיו שמות, ההיכל יהיה בנוי משמות כל הצדיקים, אם זה צדיקי משפחת אבוחצירא, רבי שמעון בר יוחאי, מרן, כל הצדיקים שאנחנו מכירים, רבי יורם אברג'ל, הרב מצליח, חכם מצליח, מזוז, כל הרבנים, זה יהיה בין ההיכלות היפים בעולם. ואלה שרוצים, עדיין, אנחנו שבועיים בקמפיין, תזכרו, מחר בעזרת השם בשעה 4-5 אני אצל האדמו"ר רבי יחיאל אבוחצירא, וכמו שהבטחתי, יש כאן ערק שבירך עליו רבי דוד אבוחצירא ורבי יחיאל אבוחצירא. יש מים של הבבא סאלי ומטבע מכסף טהור לאלה שהצטרפו ויזכו להיות שותפים במטרים שנותרו עדיין. הטלפון שלי האישי הוא 0548-0058-0547-580-0058. בוזו כסף, בוזו זהב, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, ובחנו נינה בזאת אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים. בוזו כסף, צריך ביזוי לכסף ולהביא אותו למקום קדוש. אנשים היום, ואהבת את השם אלוקיך בכל נפשך ובכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעודיך, מעודיך זה הכסף. קצת לצאת מהפרופורציות, אתם קונים דירות לעולם הבא. אלה שרוצים לזכות לנצח נצחים, נצח נצחים, בפרט בשנה הזאת, בדיוק. בחורים אמברקס לעולם, רצתם, טרחתם, בניתם, חבר'ה, תשקיעו באמת. וכאן המקום הזה, המקום הזה, אתם זוכים להיות שותפים
לא עם אבי בן ישראל, עם מרן, מרן השותף שלכם. סקו לשפע גדול, אלה שרוצים עדיין להצטרף, 0547-58-0058, דווקא ביום הקדוש הזה של ההילולה של שני המורות הגדולים, רבי יעקב אבוחצירא והרמב״ם, קחו לכם חלק וזכותכם תעמוד לעד. אנחנו כאן, כן, כן, אבשלום. אני בזמן הפרסומות קיבלתי כל מיני הודעות, ואני מבין שהשידור גם נצפה וגם נשמע ברוך השם, ויש מאזינים וצופים רבים, אבל אני חייב להגיד לך, קיבלתי גם כמה הודעות ככה ביום הקדוש הזה של ההילולה של רבי יעקב, מכמה חברים אשכנזים. הודעה אחת תפסה את העיניים שלי, תמיד הם תופסים את העיניים שלי, כי אני צריך להיות ערני איתם. והוא כותב לי, עברה שתקשיב, ויש לנו ים מאזינים אשכנזים. אז להם אני אומר, עדי רבא, תשמע משהו מעניין. הוא אומר לי, תקשיב, זה דבר מופלא אצלכם, איך כל הנושא של הקדושה בא עם שמחה. אז הוא כותב לי, אבל הוא אומר לי, תשמע, עכשיו אני מבין, הוא אומר, אצלנו התשובה, אצלהם, התשובה היא מהירה. אצלכם, התשובה היא מאהבה ושמחה. אז מה יש יותר מזה, חברים, כל עם ישראל? עבדו את השם בשמחה בגמטריה אביר יעקב. ובואו נעשה שמחה, יניב מדר. יניב מדר המלך, אמי הרבה. תן לנו אותה. שתהיה בריא, אין על יניב באמת. אחד הזמרים המוכשרים והמאורצים בעיניי, ואני מאמין בעיני כולם, בכבוד, זה זכות לבוא לפה, לכבוד רבי יעקב, ואין לי ספק, ועושה את זה בנעימות גם, שהשנה הזאת יהיה לך שפע של אירועים, אמן, אמן, לכל שלא חלמת עוד. הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא יסדר גם עם 10 אנשים מה שתרוויח בסידי טאוור. הכל בסדר. תעלה ותצליח, וזכות מרן יגן בעדך. אני רוצה להגיד שבכל מקום שיש חסד וחסד וחסד, הצמד הזה נמצאים, אברשה ואבי בן ישראל, שבאמת כל מה שהם עושים, כל דבר ראשון שבקדושה, ואברשה, אני זוכר, שנה שעברה שהיינו בהילולה, הוא לא נתן לאף אחד לצאת עד שהוא יתרום ויזכה ויזכה את כולם. מה זה? שנה שעברה אני הייתי בוולודניק, בהילולה של הוולודניק. הבן אדם עושה לי וידאו, אני פה עם כולם, אבי עכשיו, מה אתה נותן? מה אתה נותן? יאמר לזכותו של אבי, הוא מהמסד של הנושא הזה. ברוך השם. גם השנה, בדלת שבט, אנחנו גימל שבט, עושים הילולה לבבא סאלי. כל שנה מבחינת... ויהיו בעיניך כחדשים. בכבוד, יניב. מדר, האזנה ערבה לכולם. שנמצא איתנו כאן, המגיד, הרב בידני, היום בשידור חי, תמתינו, המגיד. אני אשיר בזמרה, ביום זה ההילולה, לכבוד מורנו, אביר יעקב, אביר חצירה. אני אשיר בזמרה, ביום זה ההילולה, לכבוד מורנו, אביר יעקב, אביר חצירה. פורגיק איום פרוגיק, כסרגל בי ועדם, ינה נטרן עלי.
בחוכמת הקבלה ירד לשם ותהילה, הרחיב עמיק שאלת בר יעקב נורא. בחוכמת הקבלה גבר לשם ותהילה, הרחיב עמיק שאלה בר יעקב נורא. זכותו עלינו תגן, למי שאנו מגן, על כל עמו ישראל ישלח משיח הגואל. פורגק איה פורגק כסרגל احبك كل اليوم اليوم انا لا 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 ايوه الله الله يا بابا وبسلي يا بابا الله الله يا بابا وبسلي يا بابا وبسلي يا بحتيره وبسلي يا بحتيره وبسلي يا بحتيره مملكتها بحتيره ايوه يدو لك כל רעיוני לך אגרה, כל ימי ושני אני אשיר שיר ומזמור לכבוד אדוננו אביר יעקב. אללה אללה יא בבא בבסלי, אללה אללה יא בבא ממלכת אבי חצירה, איוא יא בבא בבסלי יא בבא סלי יא בבא בבסלי יא בבא. סולת נקייה הוא בלעבידה בחצרה, ארי בן ארי הוא ארי שחבורה אינו ביצחקה בחצרה. אללה אללה יא בבא, אללה אללה יא בבא, סלם עלק יא בבא, סלם עלק יא בבא, בבא סלי אך היה רבי יצחק, היה רבי יצחקה בחצרה, היה רבי יצחק, היה רבי יצחקה בחצרה, היה רבי יצחק, היה רבי יצחקה בחצרה, היה רבי יצחק, היה רבי יצחקה בחצרה. אנא יא סידי, יא סידי רבי יצחק, ורבי יצחק תאווה כעבריני, אווה יא סידי, יא סידי רבי יצחק, ורבי יצחק תאווה קייברינה, בולה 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 חמרה, בולה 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 חמרה, בולה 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 חמרה, בולה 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 חמרה. יאללה יאללה אחואן משית מנע ملك رنا هذه الصحراء بيوم زي يوم هيلولا شل غبي يعقوب بيحترا بولا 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 لا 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 da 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 da
da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da Allah, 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 Amuhtira, Allah, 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 Yaqom al-Hsana. Daradam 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 daray daraday daraday dayday. أي صوت الحسن ينادي بلسانك يا صخرة فرحني يا أرض بلادي أرضك سبحت قرى صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء فرحني يا أرض بلادي أرضك سبحت قرى موردنا لازم يكمل بالمصير الحضرة موردنا لازم يكمل بالمصير الحضرة الله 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 مهنلا الله إلولا تبقي يعقوبة بحتيرا الله الله نشير هاليلا بيوم نولد في يعقوب الاحترا أي مسيرته مشان وبناته يبلاته سعر مات المحوب وجدي سعداته مسيرته مشان وبناته يبلاته سعر مات المحوب وجدي سعداته الله الله نشيغون هالليلة بون نشمع كلكم بياخد مخانين كلام الله الله نشيغون هالليلة بين لولاد بيعكم بيحسنا الله الله نشيغون هالليلة بين لولاد بيعكم بيحسنا الله الله نشيغون هالليلة بين لولاد بيعكم بيحسنا بولا وربيت خاك توا قيب رينا بولا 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 حمرا ويا ربي اضحك بولا بولا ابي احترام מיד נשוב לאהבת חינם בהגשת אבי בן ישראל. האינטרנט המסונן של רימון עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון 1-800-222-234. יושבים חזק? רוצים להצטרף למועדון משקיעי ההייטק החרדי הגדול בעולם? ביזנס? כוכבית 84-73. הנחה בארנונה זה כמו אוויר לנשימה לעסקים. אנחנו ממשיכים להיות קשובים למצוקת בעלי העסקים הקטנים והבינוניים. העסק שלכם נפגע פגיעה ניכרת? אתם זכאים להנחה של 95% בארנונה עד יוני 2021. הזכאות תיבחן אחת לחודשיים כפוף למענק מרשות המיסים. פרטים באתר הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים או במוקד כוכבית 3569. משרד הכלכלה והתעשייה. מובילים כלכלה אנושית. מוסיפים חצי שעה לימוד לדף היומי ומסנים את כל התורה בשבע שנים וחצי. האוצר היומי, 42 כרכים. סדר הלימוד האוגר בתוכו לימוד יומי של כל התורה. ועכשיו, במבצע חסר תקדים. 100 שקלים לחודש ב-36 תשלומים חודשיים, והאוצר היומי אצלכם. ובנוסף, תקבלו ספרייה מהודרת מתנות. כוכבית 56-10. הצטרפו לאלפי הלומדים. חייגו והזמינו. כוכבית 56-10.
גדולי ישראל התחסנו, כולנו כאחד, מצייתים לדעת תורה, נותנים כתף ומתחסנים לקורונה. לתאום תור לחיסון נגד נגיף קורונה, צרו קשר עם קופות החולים. לפרטים נוספים, פנו לקו המידע של מטה ההסברה למגזר החרדי, 03-509-7000. נשמעים להנחיות, נזהרים בקדושת החיים. מגיש משרד הבריאות. תמיד חלמת לעבוד בהייטק? פרנסה כשרה בעולם ההייטק, לראשונה במגזר החרדי, והכל בסבסוד מלא. אטרה, כוכבי 94-21. אטרה, מקום הכניסה שלה לעולם ההייטק. אטרה, כוכבי 94-21. יומה טבע לרבנן, מוסדות ישיבת כיסא רחמים בנשיאות מרן ראש הישיבה הגאון הרב מאיר מזוז שליטה, מזמינים אתכם להשתתף בהילולה המסורתית הגדולה בעולם בהשתתפות מרנן ורבנן מרן ראש הישיבה והראשון לציון רבי שלמה משה אמר שליטה. ההילולה תתקיים עם מרצה השם ביום שלישי כ"א בטבת מהשעה 8:30 בערב בשידור חי מבנייני האומה בירושלים בהשתתפות הזמר העולמי שי ריבו ותזמורת מזרחית מורחבת. שידור חי ברדיו קול ברמה ושידור וידאו לצפייה באתר קול ברמה ובאתר אקטואליק. ההילולה הגדולה של ישיבת כיסא רחמים, יום שלישי הקרוב מהשעה 8:30 בערב, כאן בקול ברמה. ענף ההייטק באתגר הקורונה קובע עובדות בשטח ונמצא כאפיק ההשקעה הבטוח והמניב ביותר. על היתרונות והסיכונים, הביקושים והאתגרים. ביום שני הקרוב עם אוהב ציון, מנכ"ל ביזנס, חממת ההייטק הגדולה במזרח התיכון. יום שני הקרוב בשעה 10 בבוקר בהגשת רונן גרוס. חידון ההלכה העולמי עם הגאון הרב בנימין חוטה ובהגשת הרב אשר ברדה. העונה ה-11 בסימן 100 שנים להולדת מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה. העונה תעסוק בהלכות שבת מספרי מרן, חזון עובדיה, חלקים ב', ד' וו'. לפרטים והרשמה 077-22-22-211. ההשתתפות מעל גיל 18. אתם מאזינים לאהבת חינם עם אבי בן ישראל. ואנחנו כאן בעיצומה של ההילולה הקדושה, עוד רבע שעה נשאר, והלוואי ייתנו לי עוד שעתיים לשמח את עם ישראל. אין ספק, רב מוישה המגיד, שהיום בשידור חי, ואני מתנצל בפני אלה שכל שבוע אני מעלה אותם, ממש מכילה. היום התוכנית השתנתה קצת, מחר יש לנו תוכנית בשעה 11 בבוקר, כדאי לכם לשמוע ולהאזין. רב מוישה, ערב טוב. ערב טוב רבי אברהם. רבי משה, הזמנתי אותו לאולפן. רב מוישה, הזמנתי אותו לאולפן המגיד, בגלל שהוא כל שנה, כמה פעמים בשנה, מוציא אוטובוסים לכבוד ההילולות של הצדיקים, אם זה רבי שמעון, קבר רחל, מערת המכפלה ועוד צדיקים וקדושי עליון, מחובר לצדיקים. ושוב אני אגיד למאזינים, תדליקו נרות לכבוד נשמת רבי יעקב אבוחצירא, אין לי ספק, והרמב״ם, רבי משה בן רבי מימון, ואין לי ספק שכולם יראו ישועות. המגיד, המיקרופון לרשותך. ערב טוב לרבי אברהם היקר. אברהם, כן. הינדי היקר, הטכנאי, המפיק. תקשיב, אני יושב היום בצהריים, ואני מערער. אני אומר, כל שנה רגילים להילולה של הרמב״ם, של רבי יעקב אבוחצירא. השנה אין הילולות, אין שמח. הטיול שלי שאמור להיות מחר לרמב״ם מתבטל. איי, איי, איי. נדחה יותר נכון. ופתאום המושיע מגיע. רבי אברהם שולח לי הודעה, יש הילולה היום ברדיו ואתה בא לרדיו. מה זה, כמה שמחה הכנסת בי, ומאות אלפים, אני מאמין, מאות אלפים שחשבו אותו דבר, מה נעשה השנה, איך נעשה הילולה לרמב״ם ולרבי יעקב אבוחצירא, ואתה אשריך שזיכית אותנו. אני אומר לך, זה ההילולה, רבי משה, זה ההילולה הכי גדולה בעולם. עשית אותו דבר שאין, זה רק אחד כמוך. זה תודות, תודות, זה לא אחד כמוני, זה תודות למנכ״ל הרדיו רבי אריאל דרעי, שמגיע לו הרבה ישר כוח, שדחף את העניין לכבוד הצדיקים, ואין לי ספק.
שהצדיק ימשיך להגן עלינו ועל משפחתנו ועל משפחות כל המאזינים, תגידו אמן. אמן, אמן. סיבכת, סיבכת אלפי אנשים. עכשיו אני אספר סיפור על רבי יעקב אבו חצירא, סיפור אחד, מזעזע, ועל הרמב״ם אחד, הרמב״ם זה אדמו"ר של התימנים, גם כן חייבים להזכיר אותם. כן, רק תזדרז, כי אתה יודע שהשעון פה רץ. אוקיי, גם הבאתי לך מתנה, אני אגיד לך את זה אחרי זה. כן, הבאתי מתנה, אתם לא מאמינים, אבל הבאתי, הבאתי. אז ככה, מספרים על רבי יעקב אבו חצירא, שפעם הזמינו אותו, הוא היה גר בעיר פש, נכון? בעיר פש היו אוכלים בידיים. פש, כן, נכון, אתה גם כן פס. בעיר פש. פש, פש. היו אוכלים בידיים. והזמינו אותו לעיר יותר מודרנית של העשירים, והעשירים אוכלים במזלגות, בסכינים. אז העשיר הזה הזמין אותו, ופתאום כולם אוכלים עם מזלגות, ורבי יעקב אוכל בידיים. אז אשתו שבאה לבית אמרה, מה זה? וחשבה בראש, הוא אוכל כמו כלב. ככה אמרה רבי יעקב, מיד נהפכה לכלבה. שבאה לבית, שואל את הבן שלו, איפה אמא שלך? הוא אומר, הנה, זה הכלבה. ואז הוא הבין שמי עשה איזה רבי יעקב. וואי, הוא אומר, למה עשית את זה? הוא אומר, אני עכשיו אחזיר אותה והיא תגיד לך. אחזיר אותה בחזרה. מה חשבת על רבי יעקב? חשבתי עליו שהוא אוכל כמו כלב, ולכן היא נהפכה לכלבה. רבותיי, תראו מה זה רבי יעקב, איזה גדלות, איזה דברים. הפך את האישה לכלבה והחזיר אותה לבן אדם. זה רבי יעקב שאנחנו עכשיו חוגגים לו את ההילולה. עכשיו על הרמב״ם. על הרמב״ם הקדוש. מספרים על הרמב״ם שהיה איזה ערבי אחד שהיה רופא גדול. ערבי אחד היה רופא גדול, הוא לא היה מוכן ללמד אף אחד את הרפואה. למה שלא קחו לו את הפרנסה? אתה יודע. הרמב״ם עשה? עשה את עצמו חרש. חרש ואילם. ואמר לו, אני רוצה להיות משרת שלך. אז הוא אמר לו, בסדר, רחם עליו, בוא תהיה משרת שלי. וככה הרמב״ם התחיל ללמוד את כל הרפואה. עכשיו, הערבי הזה, הערבי הזה ניתח למישהו את הראש, היה לו תולעת בראש. ועכשיו הוא בא להוציא את התולעת עם שבט. והוא הולך למות. הרמב״ם אומר לו, שנייה. הרמב״ם הוציא עלה, ושם את זה ליד התולעת, והתולעת הלכה לעלה, ואז נפטר לבן אדם. זה הרמב״ם הקדוש שאנחנו חוגגים לו. אז בעזרת השם, בזכות, רק שנייה, בזכות רבי יעקב, בזכות הרמב״ם, שיהיה לנו הרבה ישועות. אמן ואמן. ושהשם יסיר את המגפה. אמן. שהשם יסיר את המגפה. והנה אני הבאתי פה מתנה. הבאתי פה מתנה, נר לכבוד רבי אברהם, תדליק אותו בשידור חי. נר, אני, אתה יודע, רבי יעקב, יש פה את הציור של רבי יעקב, רבי יעקב התארח באיזה מקום, והבת של אותו אדם הייתה ציירת, ואמרה לרבי יעקב, בוא אני אצייר אותך, זה הציור הזה. אמר לה, אל תציירי אותי. אמר, תן אני אצייר אותך. בסוף ציירה אותו, ולא עלינו, לא השלימה יומה. אבל הציור הזה נשאר, וזה הציור האמיתי, דמות דיכיונו של רבי יעקב בחצרה, ואנחנו נדליק אותו בעזרת השם בהמשך בשידור חי. הנה אני מדליק, הרי אני מדליק נר, נר זה יניב מדר, תתכונן, הרי אני מדליק נר נוסף זה לכבוד נשמת רבי יעקב בחצרה, לרפואת אדל בת אושרת, לרפואת אורית בת אביבה, לרפואת אסתר בת שמחה, לרפואת כל השמות שנתנו לי והקראתי אותם פה מקודם שלא בשידור בנר. ועכשיו השמחה עם יניב מדר, מסיים איתנו את התוכנית. היידה, יניב מדר, שערי זריזות. יונתי תמאתי יקר מפניני אחותי רעייתי הציבי לך ציוני
קומי לך יפתי, כי חלפו הזמנים, בואי לך היום, בואי לך היום אל תוך ירושלים, בואי לך היומה אל תוך ירושלים. צהלי ואהרוני סוערה לא נוחמה, הנה נשאב לי מכוני נגלך ביד רמה, או שיבך לי מיני לא תהיה עוד שוממה, יפתי נעימה הבת ירושלים, הדרוניה לי ולש כולו לחב וג'גלי, כמו תלתי ג'ואב הכב ולחלו. אי חשקתי ואוהב מקדם מאור חסדים, בדידיך מלהב וגם מבית עבדים, מחזתי ראש רב תהיה דידים, בשירה נעימה בואו לירושלים. אנא נחבי בשוקרן אל דר לחכם סידנה, אנא נחבי בשוקרן الدار الحاخم سيدنا لنقد شين طاهر بعبادة الله أولى حكمة تجن بعد كل خيمة من بأمين تيرو بنين وفن بنين بخلمو سيم بتورا ويرات شمائي تورا ميتوخ بريوت ونخد كل הימים أمين بأمين. أنا نحبي بالشكران الدار الحاخم سيدنا, انا نحبي بالشكران الدار الحاخم سيدنا, للمقدسين ومطهرين في عبدة الله الحكمة. فرحوني فرحة كبيرة حل بابا مع ماما, فرحوني فرحة كبيرة حل بابا مع ماما, مزلهم وتصهرهم. האינטרנט המסונן של רימון, עכשיו רק משקל וחצי ליום. רימון, 1-800-222-234. יושבים חזק?